לחבר ימים ולילות, קטע מספר אחת, כותב הרבש. נבין מהו יום ולילה בעבודה. כלומר, שהאדם צריך לדעת, הגם שהוא צריך להרגיש מה זה חושך, אחרת אין הוא מסוגל להנות מהאור. כי ככל דבר שהאדם רוצה לטעום איזה טעם שהוא, אם כדאי שהוא ישתמש עמו, הוא מוכרח ללמוד אחד מהשני, כמו שכתוב, כיתרון האור מתוך החושך. כמו שאין האדם מסוגל להנות מהמנוחה, אם הוא לא יודע מה זה עייפות. לכן מוכרח האדם לעבור תהליך של עליות וירידות. אבל לא להתפעל מהירידות, אלא הוא צריך להתאמץ שלא יברח מהמערכה. לכן, הגם בזמן העבודה הוא מוכרח לדעת שהם שני דברים, אבל בסוף העבודה הוא רואה שהאור והחושך הם כמו שני רגליים המביאים את האדם למטרה. קטע מספר 2. כן, קטע מספר 2, נכון? כן. כותב זוהר לעם. אין אור אלא אותו היוצא מתוך החושך. כי כאשר הצד הזה נכנע, מתעלה הקדוש ברוך הוא למעלה ומתגדל כבודו. ואין עבודת הקדוש ברוך הוא אלא מתוך החושך. ואין טוב אלא מתוך הרע. וכשהאדם נכנס לדרך רע ועוזב אותו, אז מתעלה הקדוש ברוך הוא בכבודו. ועל כן, שלמות הכל היא טוב ורע יחד, ולהסתלק אחר כך אל הטוב. ואין טוב אלא אותו שיוצא מתוך הרע. ובטוב הזה מתעלה כבודו של הקדוש ברוך הוא. וזוהי עבודה שלמה. קטע מספר 3. כותב הרבש, האדם צריך לעסוק בתורה הן ביום והן בלילה. ולילה ויום צריכים להיות שווים אצלו, כמובא בזוהר הקדוש. היינו, שמצב השלמות שנקרא יום ומצב הבלתי שלמות שנקרא לילה, צריכים להיות בשווה. היינו, אם כוונתו לשם שמיים, אז הוא מסכים שהוא רוצה לעשות נחת רוח ליוצרו. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יישאר במצב הבלתי שלמות, הוא גם כן מסכים. והסכמה מתבטאת בזה שהוא מקיים את עבודתו כאילו היה זוכה להשלמות. זה נקרא מסכים. היינו שהיום והלילה שווים אצלו. מה שאין כן, אם יש הבדל, אז בשיעור ההבדל יש פירוד. ועל פירוד הזה כבר יש אחיזה לחיצוניים. לכן, אם האדם מרגיש שיש אצלו הבדל, אז הוא צריך לעשות תפילה שהשם יעזור לו, שלא יהיה הבדל אצלו, ואז הוא יזכה לשלמות. שוב. קטע מספר 3. האדם צריך לעסוק בתורה הן ביום והן בלילה. ולילה ויום צריכים להיות שווים אצלו, כמובא בזוהר הקדוש. היינו שמצב השלמות שנקרא יום ומצב הבלתי שלמות, הנקרא לילה, צריכים להיות בשווה. היינו, אם כוונתו לשם שמיים, אז הוא מסכים שהוא רוצה לעשות נחת רוח ליוצרו. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יישאר במצב הבלתי שלמות, הוא גם כן מסכים. והסכמה מתבטאת בזה, שהוא מקיים את עבודתו כאילו היה זוכה לשלמות. זה נקרא מסכים. היינו שהיום והלילה שווים אצלו.
מה שאין כן, אם יש הבדל, אז בשיעור ההבדל יש פירוד. ועל פירוד הזה כבר יש אחיזה לחיצוניים. לכן, אם האדם מרגיש שיש אצלו הבדל, אז הוא צריך לעשות תפילה שהשם יעזור לו, שלא יהיה הבדל אצלו, ואז הוא יזכה לשלמות. קטע מספר 4 כותב הרבש. כתוב, ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה. הפירוש כנ"ל במה שאומר בהסולם, שכמו שאנו רואים שיום אחד הוא דווקא בחיבור יום ולילה, כמו כן אי אפשר להיות אור בלי חושך. כלומר, שהשם נתן לנו את החושך, בכדי שעל ידו יתגלה האור. וזה נקרא, ויקרא השם. זאת אומרת, שהבורא סידר לנו את סדר עבודה, שיהיה בצורה כזו. שוב. כתוב, ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה. הפירוש כנ"ל במה שאומר בהסולם, שכמו שאנו רואים שיום אחד הוא דווקא בחיבור יום ולילה, כמו כן אי אפשר להיות אור בלי חושך. כלומר, שהשם נתן לנו את החושך בכדי שעל ידו יתגלה האור. וזה נקרא, ויקרא השם. זאת אומרת, שהבורא סידר לנו את סדר עבודה, שיהיה בצורה כזו.